אהרון רפאל בן חביבה אהובה, יזכה לרפואה שלמה בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו, רפואת הנפש והגוף, יסורו ממנו כל החולאים, ויועתקו ממנו לאסד נשיא סוריה מהרה, אמן. ועתה אם שמוע תשמעו בקולי והייתם לי סגולה. הגמרא בעבודה זרה ב' דרש רבי חנינה בר פפא ואיתמה רבי שמלאי, לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה ומניחו בחיקו ואומר למי שעסק בה יבוא ויטול שכרו. מיד מתקבצינו והיינו מות העולם, אומרים לפניו ריבונו של עולם, כלום כפית עלינו הר כגיגית ולא קיבלנו כמו שעשית לישראל? מיד אומר להם הקדוש ברוך הוא, שבע מצוות שקיבלתם איכן קיימתם? לתנא רב יוסף, עמד וימודד ארץ, ראה ויתר גויים. אז הגמרא אומרת, כשיבוא הקדוש ברוך הוא לתת שכר לכל מי שקיים את התורה והמצוות, ישר רצים אומות העולם ואומרים, מה איתנו? עלינו לא כפית הר כגיגית להכריח אותנו. אם היית עושה ככה, אז היינו מקבלים כמו ישראל. מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? נתתי לכם שבע מצוות בני נוח. קיימתם? איפה קיימתם? לא קיימתם. שבע לא קיימתם. תרייג אתם תקיימו. ורב יוסף אומר, עמד וימודד ארץ, ראה ויתר גויים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדד להם מידה כנגד מידה, והתיר את ממונן לישראל, וויתר להם כבר על המצוות. אתם כבר לא מצווים, כי אתם לא עושים. נגמר. ראה הקדוש ברוך הוא שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נוח ולא קיימו, עמד ויתירן. שאף על פי שמקיימים אותן, אין מקבלים עליהם שכר. זאת אומרת, גם גוי שיקיים מצוות שבע, לא יקבל שכר. עונש כן. עבירות הם כן יקבלו, שכר לא. ועתניא רבי מאיר אומר שאפילו נוכרי ועוסק בתורה הרי הוא ככהן גדול, אלא לומר לך שאין מקבלים עליהם כמצווה ועושה, אלא כמי שאינו מצווה ועושה. דאמר רבי חנינא, גדול המצווה ועושה יותר משאינו מצווה ועושה. אז מה אנחנו רואים? רבי מאיר אומר שגוי שעוסק בתורה הרי הוא ככהן גדול, אבל מה? הוא לא כמצווה ועושה, אלא כמי שאינו מצווה ועושה, עושה מרצונו, אבל לא מצווה ועושה. ורבי חנינה אומר, גדול המצווה ועושה יותר משאינו מצווה ועושה. תמיד הסברנו מה שהסבירו החכמים, שמצווה ועושה יותר קשה. לכאורה, מי שלא מצווה ועושה, זה עושה מאהבה, בהתנדבות, בכל. כן, אבל זה שעושה מאהבה, בהתנדבות, בכל, הוא גם יכול יום אחד להגיד, לא רוצה. אבל מצווה ועושה, יש לו יצר הרע שמתנגד, שלא יעשה. והוא מתגבר עליו, אז יש לו שכר יותר, כי יש לו התנגדות. מי שלא מצווה, אין לו התנגדות, אז בא לו, עושה, לא בא לו, לא עושה. אבל עכשיו תשמעו משהו חשוב, והוא יסודי. רואים מכל הסוגיה כאן, עיקר החילוק בין ישראל לעמים, זה שכלל ישראל מצווים ועושים. מצווים על ידי הקדוש ברוך הוא, ועושים מכוח הציווי. לא בא להם, לא בא להם. לא מתנדבים, מצווים ועושים.
זאת אומרת, ישראל מחויבים, לא עושים טובות, מחויבים. מי שמחויב בדבר, הוא מוכרח לעשות אותו. והמוכרח עושה בכל האופנים, בכל המצבים, גם אם זה קל וגם אם זה קשה. כי הוא מחויב. אבל לא אומות העולם. המצב הוא שהם לא נעשו מצווים. כי בשבע המצוות ציוויתיכם, ואיכן קיימתם? ואי הקיום בה מחמת שהם לא מחויבים בדבר, ככה הם לא חייבו את עצמם בדבר. הציווי לא מחייב אותם, ולא מכריח אותם בכלום. וגם אחרי הציווי, הם כמו פטורים. לכן עמד ויתר גויים. הקדוש ברוך הוא סילק מהם את הציווי, כי בין כך ובין כך אינם מציאות של מצווים, ומה ייתן כי אצווה אתכם. אז הם מסכנים, התערטלו מהמעלה הגדולה של מצווה ועושה, שעל זה יש עיקר השכר, וזאת המעלה הגדולה, להיות מוכרח, להיות ממוסגר, לא להיות בעל חי. והדבר מבהיל מאוד, ייתכן ששניים יעשו מעשים שקולים ושווים, אחד מצווה ועושה, והשני אינו מצווה ועושה, וההבדל הוא בתכלית. זאת אומרת, שניים עושים אותו דבר, המצווה הכי גדולה, הכי חזקה, הכי קשה, אותו דבר הם עושים. אבל אחד הוא מצווה ועושה, ואחד הוא לא מצווה ועושה. ההבדל ביניהם, שמיים וארץ. וזהו ההבדל בין ישראל לעמים. אמר רב יוסף, בראש אמנה, מן דאמר הלכה כרבי יהודה, דאמר סומה, פטור מן המצוות, כעבדנה יומה טובה לרבנן. רב יוסף היה סומה, הוא לא ירואה. אומר בהתחלה הייתי אומר, מי שאומר הלכה כרבי יהודה, שרבי יהודה אמר, סומה פטור מן המצוות, הייתי עושה יום טוב לחכמים. למה? דלא מפקדנה וכעבדנה מצוות. בגלל שאני לא מצווה ואני עושה מצוות. זאת אומרת, המעלה שלי יותר גדולה. אני בכלל לא מצווה. ואם אני בתור סומה פטור מן המצוות, ואני לא מצווה, ואני עושה אותם, אז המעלה שלי גדולה. והשתה, ועכשיו, ושמעת להדה אמר רבי חנינה, ועכשיו ששמעתי מה שרבי חנינה אמר, שגדול המצווה ועושה, ממי שאינו מצווה ועושה, הפוך ממה שידעתי עד עכשיו, מנדה אמר לי, אין הלכה כרבי יהודה, עבדנה יומה טובה לרבנן. זאת אומרת, מי שיגיד לי שאין הלכה כרבי יהודה, אז אני עושה יום טוב לרבנן. מה אמר רבי יהודה? שסומה פטור מן המצוות. אבל עכשיו שרבי חנינה אומר גדול המצווה מן העושה, אם יגידו לי עכשיו הפוך ממנו מרבי יהודה, שסומה הוא לא פטור מן המצוות, אז אם אני מצווה, יש לי שכר יותר. נורא מאוד העניין, כי הלא בעצם המעשה ממש לא חסר כלום. גם המצווה ועושה וגם שאינו מצווה ועושה, שניהם עושים את אותו מעשה. מצד המעשה לא חסר כלום. ולכאורה, לכאורה, במצב של פטור, כשאדם פטור, יש בחינה יותר גבוהה. כי זאת בחינה של אהבה, הוא לא מצווה והוא כן עושה. וזה גם ממש מעשה על מנת לא לקבל פרס, כי אם לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, מה יש גדול יותר מזה?
וכן אמרו חכמים, זיכרונם ברכה, גדול העושה מאהבה יותר מן העושה מן העירה. אז למה מי שאינו מצווה ועושה הוא פחות? מכאן רואים שגם בחינה יותר גדולה של אהבה, עדיין אדם לא בא לשלמותו. השלמות האמיתית אינה אלא כי אם המצווה, גדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה, כי להיות מחויב זה העיקר. עבד, מחויב, זה העיקר. הגמרא בירושלמי ברכות ט' זן אומרת, עשה מאהבה, עשה מיראה. עשה מיראה, למה צריך יראה בעשיית המצוות? שאם באת לבעוט, דע שאתה ירא, ואין ירא מבעט. אדם שיש לו יראת שמיים, גם יצר הרע דוחק בו לבעוט, לא לעשות. אבל כיוון שהוא ירא, ירא לא בועט. גם בעשה מאהבה, עדיין לא מספיק. כי הרי באהבה מי שאוהב, והוא לא ירא, יכול לבעוט. ובמצבים קשים, יכול להיות שיתפרק מכל המעשה. דווקא בעשה מיראה, שמה בטוח כי יעמוד חזק על מצבו, כי מי שירא אינו עוזב מקומו בשום מצב. למצווה ולמחויב אין תירוצים להתפטר, כי מוכרחו בחסל. וזה הסוד של מעמד הר סיני. חכמים אמרו, והתייצבו בתחתית ההר, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. אבל התורה מספרת לנו שעם ישראל כבר הקדימו ואמרו נעשה ונשמע, למה צריך לכפות עליהם את ההר, למה צריך לאנוס אותם? והם הקדימו נעשה לנשמע, שזה סוד שמלאכי השרת משתמשים בו, וגם זכו בזכות זה לשני כתרים על ראשם. אבל עדיין לא מספיק, כי זה נקרא בחינה מאהבה. הם קיבלו מאהבה, מרצונם הטוב והחופשי. אבל הבחינה של מאהבה עדיין אינו מצווה ועושה. זה עדיין לא מחויב. כי אם ירצה יגיד, שמע, אני עם אהבה עשיתי. אבל עכשיו אני לא יכול לעשות, לא יכול לעשות, לא רוצה לעשות. אין דבר כזה. מהר סיני מחויבים נעשו. לכן כפה עליהם רק גיגית לומר להם, יפה שאתם עושים מאהבה, אבל צריך להיות גם מוכרח. אין פטור. כמו שאמרנו אתמול בשיעור, גם מי שמתנדב, אחרי שמתנדב, צריך לעשות בדיוק מה שאומרים לו. אומרים אנחנו תמיד שיש בבריאה חמישה סוגים. דומם, צומח, חי, מדבר, ונפש ישראלית. כך מסביר החסיד יעבץ. כל דרגה היא תוספת מעלה. גם צומח יש לו דומם. וגם חי, בעל חי, יש לו צומח, הנפש הצומחת. והמדבר זה בני אדם, יש לו גם את החי. והנפש הישראלי יש לו גם את המדבר. מדרגת מדבר. והיה מן הראוי להיות שאם לוקחים את התוספת מעלה שיש בכל אחד, אז תישאר לכל הפחות על המצב של הדרגה למטה ממנה. מה אנחנו רואים בסופו של דבר שזה לא כך? לדוגמה, אם לוקחים מבעל חי את דרגתו, מורידים אותו, הוא לא יישאר של מצב של צומח, וגם לא של דומם. הוא מתפרק לגמרי. בעל חי, שיורד מדרגתו פירושו מת,
הוא לא חוזר להיות למטה ממנו דרגה נמוכה יותר צומח. אין, גם דומם לו. אם יקחו ממדבר את התוספת המעלה שלו על החי, שזה המעלה של להבין ולהשכיל, צורת המדבר זה אדם מבין ומשכיל, לא כמו בעלי חיים, יש לו השכלה. אז אם יקחו ממנו את המדרגה הזאת של מדבר, הוא לא יחזור להיות כמו בעל חי. כי החי יש לו דרכים ומהלכים טבעיים, אינסטינקטים, טבועים בו. ויש לו את אופן קיומו ואופן חיותו. אבל אדם שאין לו דעת, הוא יותר גרוע מבעל חי. הוא מזיק ונזק. אין לו את השמירה של בעל חי שיודע ממה לזהר ומה לא. לכן צריכים לדעת שהכלל ישראל התייחדו בעניין אחד גדול מאוד. ומה התייחדו עם ישראל משאר האומות? שעליהם חל העניין האלוקי. בעם ישראל יש את העניין האלוקי. ולכן הם זכו לתורה האלוקית, שהיא הנפש הישראלית. ואם לוקחים מישראל את התורה, את הנפש הישראלית, אז הם גם לא יהיו כמו הגויים. הם לא יורדים דרגה לגוי. אם לוקחים מהם את התורה, שהיא נפשם באמת, אז עבדה חס ושלום כל מציאותם, ואפילו בדרגת אומות העולם, שזה דרגת צלם אלוקים, להבין ולהשכיל, גם כן לא יישארו. כי להבין ולהשכיל של הכלל ישראל, זה התורה הקדושה. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. ואין ישראל מציאות זולת התורה. בלעדי זה, גרועים יורדים עד עפר. וזה הביאור מה שכתב רש"י, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מן לבביך כל ימי חייך, אומר רש"י, אז כשלא תשכחו אותם, ותעשו אותם על המיטתם, תחשבו חכמים ונבונים. אם עם ישראל יהיו בגלות ולא ישכחו את התורה ויקיימו את הכל, יחשבו חכמים ונבונים. אבל אם תעבטו אותם מתוך שכחה, תחשבו שוטים. והדבר הזה מופלא. למה יחשבו כשוטים? יהיו לא פחות מאחרים. אלא זה לא ייתכן, כי אם מאבדים את מעלתם שחלה עליהם העניין האלוקי, לא יהיה להם שום מצב אחר. אני לא רוצה לתת דוגמאות, אבל אם אתם שומעים חדשות ושומעים את כל אלה שאמורים להיות מנהיגים של העם הישראלי במדינת ישראל, אתם יכולים להבין מה שאמרנו פה. זכור כי נפשך היא התורה, וזה פסגת השלמות שקיבלו עליהם עם ישראל במעמד הר סיני. עבוד מיראה נתהוו במעמד הר סיני, מצווים ועושים, מציאות של מחויבים בעצם, בבחינת ואנה מפניך אברח, אין אפשרות להתפטר, אלא ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום, כי זו עצמיות חייכם. וזה הסוד הגדול של עניין מצווה ועושה. על כן ודאי גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. וזאת תהיה התביעה וההוכחה לאומות העולם. אינכם מציאות שיחול עליכם עניין של מצווים ומחויבים. מה הראיה? שבע מצוות בסך הכל קיבלתם. איפה קיימתם? לא לשפוך דמים? שפיכות דמים? אתם לא מסוגלים לעמוד בזה? להיות רוצח? לא לעמוד עבודה זרה? אתם מהבלים? לעמוד לפסל? לזה? לא עריות? דברים פשוטים, לעמיד דיינים, לא לאכור עבר מן החי. אתם רואים הסינים? לא יכולים לעמוד בזה. אוכלים בעל חי חי. זה לא יאומן כי סופר.
לא לקלל שם שמיים, זה מסובך, זה קשה. דברים פשוטים. שבע מצוות בסך הכל, אתם לא קיימתם. לא יכולים לקיים. אז איך תהיו בגדר מצווים עושים? אין לכם מציאות בכלל. המצווה מקיים בכל המצבים, אם קל ואם קשה. והנה דוגמאות שמביאים חכמים. יבוא נמרוד ויעיד באברהם שעמד בפני כל הקשיים. הפיל עצמו לתוך כבשן האש ולא עבד את העבודה זרה שהוא חייב אותו. אז זאת אומרת זה קשה. אומרים לו תשתחווה, יעני ככה, תתכופף, תעשה כאילו אתה משתחווה ותלך. לא! למה? הוא מבין שהוא מוכרח לאמת לקיים אותה אפילו שעוד לא ניתנה תורה. יבוא לבן ויעיד ביעקב שלא נחשד על הגזל. אדם עובד על המשקר אותו, מרמה אותו, 100 רמאויות עשה לו. 10 מונים, 10 פעמים עניין. והוא לא גוזל אותו אפילו סיכה. לעמוד בדבר כזה זה קשה. אבל מבין יעקב שהוא מוכרח. תבוא אשת פוטיפרה ותעיד ביוסף שלא נחשד על העבירה. לעמוד שנה בלחץ כזה של אישה יפהפייה שמפתה אותו מהבוקר עד הערב, והוא בחור צעיר ויפה תואר ויפה מראה, והוא לא נחשד בעבירה, הוא מבין שהוא מצווה. יבוא נבוכדנצר ויעיד בחנניה מישאל ועזריה שלא ישתחוו לצלם. הצלם לא היה עבודה זרה, הוא היה רק לנוי. אפשר היה להשתחוות בשביל פיקוח נפש. אבל הם מרגישים שהם מצווים על קידוש השם. כל אלה עובדות של קיום בקשיים היותר גדולים במסירות נפש. ועובדות כאלה מעידות ודאי שהמקיימים, המקיימים מצווים ומחויבים בדבר. ושום דבר לא מעכב אותם, וגם באש אם צריך ילכו, או יהודי או צלוב. לא מבטר על היהדות. אם צריכים מבטר על היהדות, מוכן לצלב. לא מוכן לעבור על התורה. איך זה יכול להיות או יהודי או צלוב? אין זה אלא כי אין לי ישראל חיים אחרים אם לא יהודי. וזה סוד העניין של מצווה שעומד נגד כל הקשיים והניסיונות. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאומות העולם? אמר להם, טוב, אתם יודעים מה, אתם עקשנים כאילו, ברברנים, אתם אומרים שאני הפלטתי אתכם, לא כפיתי עליכם ערכי גיגית, אין בעיה, אני אתן לכם מצווה קלה. מצווה קלה הוא שמה סוכה. לכו ותעשו אותה. והם הלכו ועשו כל אחד בגג שלו סוכה, והקדוש ברוך הוא הגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז. שמש חזקה, וכל אחד יוצא מהסוכה ובועט בה. כלל ישראל, אף על פי שפטור מהמצווה של הסוכה, כתוב מצטער, פטור מן הסוכה. נגיד כל הסוכה יתושים, אי אפשר לשבת שם בכלל, אין ריסוס ואין כלום, פטור. יורד גשם חזק, פטור. שמש חמה קודחת, שאי אפשר לשעות שם, פטור. אבל ישראל אפילו שהוא פטור, כשהוא יוצא, הוא מצטער על הדין שמצטער פטור. והוא לא בועט. חכה כל רגע מתי יוכל לחזור לסוכה. והגוי בועט ויוצא. זו עדות ברורה מה החילוק בין ישראל לעמים. כי ישראל הם מציאות של מצווים ומחויבים. ומצווה לא בועט. ואומות העולם אינם כך. הם לא מוכנים למציאות של מצווים מחויבים. לכן הם בועטים בפני כל קושי וניסיון. אז מה יועל שאני אצווה אתכם? לכן עמד ויתר גויים.
היוצא מדברנו, כי סוד קבלת התורה וכל השלמות הוא בעיקר שנעשינו מצווים מחויבים. בזה כבר יש הרבה בחינות, במידות, בכמות של ההתחייבות של כל אחד ואחד. והסימנים בכולם הוא עד כמה שהאדם עומד בקשיים. ועוד דבר, כי המחויב בדבר לא מבקש טובה לעצמו, כי הרי הוא מחויב. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה סנהדרין פי חט, שלחו מתם איזו בן העולם הבא, אינוותן ושפל, אינוותן ושפל, שייף עייל, שייף ונפיק, מגריס בו ראית תדירה ולא מחזיק תבות על נפשי. איזו בן העולם הבא? אדם שהוא ענב ושפל, שוחה ונכנס, שוחה ויוצא, גורס בתורה תמיד, ולא מחזיק טובה לעצמו. זה אדם בעל מעלה גדולה מאוד, כמו משה רבנו, ענב, שפל, כל הזמן הולך בשחייה, נכנס ויוצא, כל הזמן עוסק בתורה, איזה מעלה, אבל לא מחזיק טובה לעצמו, לא מגיע לכלום, מוכרח, מחויב, מצווה ועושה. וזוהי הבחינה הכי בדוקה של מחויב, לא מבקש הכרה טובה, כי הוא מבין שהוא לא מטיב לאף אחד, הוא עושה משהו מחויב. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. וזה הסימן המובהק, מי זה בן העולם הבא. מציאות אחרת לגמרי. זאת אומרת, מצווה ועושה. עכשיו כל אחד מאיתנו, יבחן את עצמו, מה המעשים שלו, והאם הם בגדר מצווה ועושה ומחויב. אם בצדקות וחסידות הוא עושה כל היום, או בחיובים פשוטים, ללא שום טובה בדבר. במרחק גדול מאוד, כי זה האלף והראשית של קבלת התורה, להיות כל אחד מאיתנו מצווה ועושה, מוכרח ומחויב, ללא שום טובות שהוא עושה, ולא להחזיק טובה לעצמו. אדם כזה, זה קיבל את התורה בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא רצה, ולכן קפה עליהם הר כגיגית, שיהיו מחויבים ומצווים. הם אמרו נעשה ונשמע לבד, מאהבה, אומר זה יופי, מעלה טובה, אבל בלי מצווה ועושה, לא שווה כלום. צריכים להיות מצווים ועושים, אמן. רבי חנניה אומר כשאומר, עוסק קדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיקו חרבו להם תורה ומצוות, שנאמור אדנו וסלמן סלוגה וגדיל תורה וידיר.